טוב, קובי, תודה. תודה, נחכה קצת. כן. אז שלום יעל, אנחנו רוצים לדבר קצת ולשאול אותך לגבי זיכרונות ילדות של סיפורים, נקרא לזה מבית אמא, כשיש לנו את הפן המיוחד הזה של סיפורים בשפת סימנים, ואנחנו רוצים פשוט לשמוע את הזיכרונות, מה הסיטואציות, מה זה השאיר בך כילדה, האם גם כבוגרת את חושבת שיש איזו תרומה ייחודית לקשר בין הילד לבין ההורה, קצת סביב הנושאים האלה. אז אני חייבת להגיד, שלום גם דליה, ואני חייבת להגיד שכיף לי מאוד לעשות את זה. כיף מכיוון שאני חושבת שהדברים שחרוטים אצלי כאישה בוגרת, תכף אני אתייחס לנושא של שעת סיפור עם אמא או עם אבא, אבל הניסיון שלי הוא תמיד בסביבה, אני מדברת על הבוגרת, בטח לא עבדו איתך על שפה, בטח לא הקריאו לך סיפורים, בטח לא קראתם ביחד, בטח זה חסר לך. אז אני שמחה שיש לי את ההזדמנות, כל פעם שמזמינים אותי לדבר על זה, אני חושבת שלא שאלתי אותך שאלות מספיק בהתחלת הבקשה, מיד אמרתי הידוע. כי אני חושבת שזו דרך שאני יכולה להשפיע על הסביבה בדרכי שלי ובסיפור הפרטי שלי, על המפגש של הורי ילד ושפה, שפת סימנים, ואני לא אישה חרשת, אני אישה שומעת, אבל ההורים שלי חרשים, וזיכרון שלי מגיל 0, זה תמיד היו בבית שני האלמנטים. שעת סיפור, חייבת להגיד שזה נכון שזה היה עם אמא, לא עם אבא, עם אבא זה היה קצת אחרת, אני אדבר גם על זה אני חושבת, וגם היה את הספר. עכשיו, היו המון שעות של כיף עם אמא, שהייתה מספרת סיפורים. הייתה מספרת סיפורים והייתה מספרת הסיפורים, סיפורי ילדים, אני מדברת על סיפורי ילדים עכשיו, והסיפורים מאוד מוכרים, הקלאסי, כיפה אדומה, סינדרלה, הם היו שם, והייתה מספרת את זה בוורסיה שלה. ורסיה של אישה ניצולת שואה שגדלה בפנימייה בלי הורים, בשפת סימנים ישראלית, לא בשפת סימנים שהיא באה ממנה מארץ המוצא של ההונגריה. היא סיפרה את זה כסיפורים שהיא קיבלה מהחברות הגדולות, כי מי שגידל אותה היו נערות חרשות גדולות ממנה ב4-5 שנים. את זאת אני יודעת שאני משלימה את המידע אחר כך. אז הסיפורים האלה היו בשפת סימנים, זאת אומרת, בשנים הראשונות, אם אנחנו מדברים על הקניית מיומנויות של קריאה וסיפור ובהשמעת סיפורים של הגילאים הרכים, 0 עד 6-7, אז בתקופה הזו גם אמא שלי לא דיברה עברית, אז זה היה טוטלי רק שפת סימנים. בעצם זה היו סיפורים בעל פה, או עם נוכחות של ספר, של תמונות? תכף אני אספר גם על זה. זאת אומרת, קודם כל היו הרבה מאוד סיפורים שבעל פה. היא הייתה מספרת, ואגב, אמא שלי הייתה גם כנראה מומחית להמציא סיפורים. היא הייתה ממציאה סיפורים סביב האווירה, אם זה אווירה של חג, ואם זה אווירה של חופש ואוכל וכו'. זה היה מאוד מיוחד. אמרתי פעם שאני צריכה לשבת ולכתוב מה אני זוכרת, איזה סיפורים הייתה מספרת. זה היה דבר אחד. הדבר השני, פחות או יותר אני חושבת שבגילאי 3-4 אני כבר זוכרת שהייתה כניסה גם של ספרים. עכשיו שוב, היא עדיין לא קראה וכתבה עברית בכלל, אבל היא הבינה משמעות מקומו של ספר. אז שוב, בית דל אמצעים של התחלת שנות ה-60, אבל ספר היא תמיד שמרה פרוטה לפרוטה עד שהצליחה לרכוש ספר או שניים. עכשיו, אני זוכרת מדף עם אולי 5, 6, 7 ספרים, אבל אני זוכרת את זה, אני יכולה, כמו שאנשים אומרים, אני יוצאת עיניים ואני מריח את הריחות, אז אני זוכרת את הנוכחות של הספרים, ספרים מאוד חשובים, והיא הייתה פותחת את הספר, עכשיו היה נורא נחמד. אין שום קשר למילה הכתובה למה שהיא מסמנת, לא מבחינת המשמעות, אלא זה לא מילה סימן. יש את התמונה, התרגום שלה בא מהתמונה. תמונה, היא הייתה מספרת את הסיפור שלה, ואחר כך, כשכבר אני ילדה אוריינית, אני כבר קוראת, אז זה לא הפריע לי. לא הפריע לי במובן שלא הבנה או קליטה, זה לא הפריע לי אוף, זה מטריד, זה לא מסונכרן וכו'.
אני חושבת שמה שנהניתי זה קיבלתי את הסיפור פעמיים, בשתי ורסיות. פעם אחת זה מאמא, משפת הסימנים, פעם שנייה זה מהמילה הכתובה. אז לסיפורים היה הרבה מקום ומשמעות בהיבט של הגיל הרך. אני רוצה כן להכניס את אבא שלי לתוך התמונה, ואחר כך אני גם אשלים עוד משהו לגבי אמא. יש המון סיפורים של חבלי קליטה. גם אבא וגם אמא עלו לארץ ב-57, וכל אחד מהם לאורך השנים, אני מדברת עד גיל ההתבגרות, זה גם גילאים מאוד משמעותיים, זאת אומרת, גילי 10, 11, 12, אני כבר ידעתי, הסיפור היה שם, הסיפור של הקליטה, מאיפה הם באו, מה הם עשו לפני כן, הסיפור של העלייה עצמה. נכון שבדיעבד אני יודעת כשעברו הרבה מאוד שנים, אחר כך גם השלמתי מידע, נגיד, מדפי ההיסטוריה, אז ידעתי תאריכים מדויקים, ומה היה פה בארץ, ומה היה בארץ המוצא שלהם. אם אני מדברת על השואה, אז בכלל עשיתי השלמה של כל המידע, אבל הסיפור היה שם, סיפור חיים, סיפור עלייה, הסיפור העצוב מאוד, אבל הוא סיפור של תקופת השואה. את מתכוונת שההורים גם העלו סיפורים, או שזה, כשאת אומרת הסיפור היה שם, למה את מתכוונת? סיפור חיים. כן, אני מבינה, אבל האם הם סיפרו, אז הבנתי. זאת אומרת שהם כן חשפו וכן סיפרו לגבי הקורות שלהם. אני מסתכלת על זה בהחלט, אני מסתכלת על זה כסיפור. מישהו מספר לך משהו, קשיים. אגב, כשאני מדברת על קשיים, אז זה קשיים של חבלי, למשל העלייה, זה קשיים של עלייה בכלל, אז אתה שומע את זה גם אצל אחרים, הקושי, השפה, אחרת, שונה, אתה מרגיש אחר, אתה מרגיש לא שייך, לא עם כולם. ובסיפור שלנו, יש את התוספת של העולם של החרשים. אז המון סיפורים, בעיקר דווקא אצל אבא שלי, סיפורים של כמה היה קשה להיות עולה חירש. הקשיים האלה של איך אני משתלבת. אצל אבא שיש גם סיפורים מאוד מיוחדים על כל הנושא של קבלת האדם החירש בארץ, ומארץ המוצא הוא הגיע מפרס, אז בארץ המוצא, איך התייחסו השבט של המשפחה המורחבת, ומדובר על משפחות גדולות, איך התייחסו הרחוב אליו, איך הוא התחיל את עולם ההיכרות שלו מעולם התעסוקה בגיל 13 בערך, בגיל מאוד צעיר. הוא היה שוליה במספרה, הוא היה ספר עד יומו האחרון, הוא התחיל אבל כשוליה. אז המון סיפורים שהם מלאים במידע גם על החרשות, קבלת השונה, ההתמודדות, בלי שפה. אז כשאני אומרת בלי שפה, אני מדברת על שפה מדוברת, כי שפה יש להם שפת סימנים, אבל בלי שפה מדוברת, איך הוא בכל זאת יקשר עם העולם שסבר אותו, וממנו הוא קלט מה הוא צריך לעשות. אז יש סיפורים מכל מיני סוגים, סיפור מספר, סיפור שממציאים, סיפור חיים, חוויות קשות יותר, אם מדברים על קליטת עלייה וקבלת השונה והחריג, אבל זה היה שם, היה מאוד חזק בבית הפרטי שלנו. אגב, אני אומרת שוב, אם זה לא ברור, אז עדיין, הכל היה בשפת סימנים, וזה היה בשפת סימנים, לא עברית מסומנת, לא הייתה שם חדירה של העברית לתוך זה, אלא בשפת סימנים, ושימי לב מה אני אמרתי, היסטוריה היה שם, תחושות, רגשות, פסיכולוגיה, חברה, הכל היה שם. בעצם את קצת עונה לי כבר לשאלה הנוספת שרציתי לשאול אותך, מה את חושבת התרומה של האירועים האלה, שהם אירועי סיפור, אירועי באמת התמקדות ביחד, ההורה והילד, באיזשהו נרטיב כלשהו, מאחד מהסוגים באמת השונים האלה שאת דיברת עליהם. ואני חוזרת קצת בכל זאת סיפורי ילדים, נגיד ככה. אפילו מתי זה התרחש, והאם את יכולה להיזכר או לומר משהו לגבי הקשר, הורה ילד בתוך סיטואציות כאלה, האווירה, התרומה שסיפור בסימנים בתוך משפחה שמסמנת, ועם ילדים שנחשפים לסימון, איך את רואה את כל הסיטואציות האלה? דליה, את שאלת שאלה ענקית, זו שאלה למחקר. אם אני לא עונה על הכל, את יכולה לשאול אותי בשאלות קצרות נוספות וכולי. אני לוקחת את המרכז, את התמצית מתוך הדברים שאת העלית, גם מתוך השיח הקודם שלנו.
הכלי הזה, בבית שלי לא ראו בזה כלי, אלא ראו בזה משהו, חלק מהחיים שלנו. האמצעי הזה שאפשר לשבת, הורה וילד, אז אני יכול קודם כל לפתח מיומנויות של שפה אצל הילד. אני נותן, ובעצם זה, את צודקת, זה גם כלי. אני נותן לך כלי לשפר את מיומנות השליטה שלך בשפה. מבחינתי זה היה שפת סימנים, אגב, דיברנו שפת סימנים. ואם מישהו, לרגע אני פותחת סוגריים, אם מישהו חושב ושואל, אז מה יעל דיברה בגילאים 0 עד 2, אז יעל, הסיפור אומר, סיפור של המשפחה המורחבת, שיעל התחילה לדבר גם בגיל 10 חודשים. זאת אומרת, זה לא עצר התפתחות של שפה מדוברת, גם בגיל 11-12 חודשים כבר הוציאו אותי למעון, אז כנראה שקיבלתי גם שפה מדוברת בחוץ וגם שפת סימנים בבית. הדיאדה הזו של אמא וילדה, הבונדינג הזה מתחזק. ואני לרגע הולכת למחוזות אחרים, הרבה פעמים אתה שומע על סיפורים של ילדים שומעים להורים חרשים, לפחות בתקופות של דאז, שהמשפחה המורחבת מהר מאוד לא מוציאה אותו פיזית, אבל היא מוציאה אותו מהידיים של ההורים. הסבתא משתלטת. עכשיו, הייתה דמות של סבתא מאוד משמעותית בחיי, היא כבר לא בחיי כמובן, אבל היא הייתה מאוד משמעותית מהצד של אבא. והקשר היה מצוין, ואני מאוד אהבתי אותה, והיא אהבה אותי מאוד, אבל לא היה לה מקום לקחת את המקום של אמא שלי. זאת אומרת, המקום של אמא שלי נשמר, היה שם, אני שומעת אצל חברות אחרות, שהסבתא הייתה מאוד דומיננטית, זאת אומרת, היו שולחים את הנכדה לסבתא להרבה מאוד שעות. אני הלכתי כמו שהולכים לסבתא ביום שישי לארוחת ערב ולחג, אבל הרבה מאוד שעות של דיאדה עם אמא, וזה מפתח את הקשר, מפתח חוקים, כללים, מה מותר ומה אסור, עם מסרים חברתיים, מסרים תרבותיים, אין המשפחה ואוט מהמשפחה, המשפחה המורחבת והרחוב. תראי, יש שם גם מסרים שנגיד היום בדיעבד שאני חושבת כאישה, מבחינת הג'נדר, אז מסרים שאני לא הייתי מעבירה אותם, נגיד לבנים שלי לא העברתי את המסרים ככה, אבל בוא נגיד, גם את הטעויות היא העבירה כמו שאחרים העבירו את אותם טעויות. זאת אומרת, הסיפור אפשר לאמא להיות אמא, לאמא להיות אחראית עליי, דיאדה לקשר, צמתים של לעצור את היום, לעצור את הפעילות היומיומית, לרגע של שקט, מתנתקים מהכל, וזה רק אנחנו ביחד, עם הספר, בלי הספר, רק אנחנו עם הסיפור, הסיפור שבעל פה וכו' וכו'. והשיחה שמתאפשרת. והשיחה שמתאפשרת, בוודאי, בוודאי. והשיאים האלה של הסיפורים. בוודאי, ואני חושבת שכמובן שעוד הרבה דברים אחרים נמצאים שם, אבל הקשר הזה סביב הסיפור והקנייה של מיומנויות תקשורת בשפת סימנים ישראלית לחלוטין, אין שם מקום לעברית, מאפשרת לנו תקשורת, ואני גם חושבת שגם בזכות זה יש לי שליטה מצוינת בשפת סימנים. אני רואה את שפת הסימנים מבחינתי שוות ערך עם השפה העברית. יש את המושג של, מדברים על שיח מורחב גם בשפת סימנים. יש מחקרים שמדברים על זה, והקונספט התיאורטי שלמרות שלשפת סימנים אין צורה כתובה, אבל יש את השפה המואשרת, השפה שאתה יכול להעביר בה רעיונות בצורה מאוד מאוד מדויקת, לדבר על נושאים שונים שגם ברומו של עולם, וזאת אומרת, היכולת הזאת לעשות את השיח המורחב באמצעי או דרך השפה שהיא שפת האם שלך, שהיא שפת הסימנים. כן, תראה, המושג הזה הוא יחסית חדש לי, אבל אם אני חושבת על זה, בוודאי, כי הבית שלנו היה בית שמדברים על הכל, כמובן רק בשפת סימנים, זאת אומרת, ככל שאתה מתפתח עם הגיל וכו', אז מדברים על כלכלה אצלנו בבית. מגיל יחסית מאוד צעיר, אני גם, היות והייתי מתווכת, אני לא קוראת לזה מתורגמנית, כי זה מתווכת, כשאתה בן 12 אתה מתווך, אתה לא בדיוק מתורגמן, ועל זה כבר שיח אחר ודיבייט אחר, מאוד מעניין, אבל כן, אני בגיל 12 ידעתי מושגים שילדים אחרים לא ידעו, ריבית בבנק, השקעות, תיק השקעות וכו' וכו'. זאת אומרת, השיח בבית היה מאוד מאוד מורחב, וכמובן שזה יתאפשר כשההורה שלך מתקשר איתך, והוא מתחיל באבני דרך כיאה להתפתחות
התקשורתית של ילדים, תינוקות, ילדים, אחר כך בני נוער. אצלנו בבית מדברים פוליטיקה, המון פוליטיקה, הלוואי אפשר לא, אבל מדברים המון פוליטיקה, וזה לא רק היום, זאת אומרת, אנחנו דיברנו פוליטיקה בבית, ואני אמרתי מקודם, כשדיברתי על נושא של סיפורי היסטוריה ועלייה, אז תשמעי, מדברים על היסטוריה ושנים וקשיים וקליטה ומדינה, זאת אומרת, השיח המורחב היה שם, הוא התאפשר, הוא התפתח גם כרונולוגית כיאה, גם להתפתחות גילאית וגם להתפתחות של שפה שילד רוכש, אבל זה בהחלט הגענו לשיח מורחב מאוד במשפחה, וזה היה שם, וזה אפשרי. זאת אומרת, לאורך כל השנים, אמנם אני לא אשת חינוך, אני באה מתחום של עבודה סוציאלית ושיקום. הקשר שלי עם עולם החינוך הוא דרך, נגיד, צמתים שעושים אבחונים, כשמדברים על הכשרות ותעסוקות, ואחר כך האם הסללה, לא הסללה, ולאן לנתב מבחינת תעסוקות. אז אני אומרת שבשפת סימנים אפשר לעשות הכל, אפשר לדבר על הכל. ואני ראיתי את זה בבית, זאת אומרת, אין חוכמות. אם אנחנו בבית דיברנו פוליטיקה וכלכלה ופילוסופיה של החיים. לא דיברנו על פילוסופיה שכתב גתה, כן? אבל פילוסופיה של החיים הייתה שמה המון. המשמעות של העם היהודי, דובר הרבה בבית שלנו. אם בהיבט של אמא שלי כניצולת שואה, ובהיבט של אבא שלי שהוא אדם מאוד מאוד ציוני ופטריוט. אז משני הכיוונים האלה בבית דיברנו המון על המשמעות, מהו יהודי, למה אנחנו כאן, קיום של העם היהודי, זה מושגים מאוד מאוד גבוהים, הכל בשפת סימנים, בהחלט. אז תודה יעל, אני חושבת שבאמת למדנו הרבה, ויש לנו גם על מה לחשוב ולהמשיך לעשות. בכיף. תודה רבה.